שלום, אני אייל מחברת טווינר, ואני רוצה להציג בפניכם את המכונה הראשונה בישראל לקניית ראשי דיו. זה פיתוח שלנו, אנחנו אחראים לכל הנושא הזה. אנו נמצאים בפריסה ארצית. ניתן לראות את המכונה. המכונה היא מאוד מאוד אסתטית, מזמינה, נראה טוב. המכונה אוגרת בתוכה את כל סוגי ראשי הדיו שקיימים בישראל, מדפסות בהזרקת דיו. אנחנו מחזיקים חלק נבחר מראשי הדיו המקוריים, ואת רוב הסוגים בתואמים. הראשי הדיו הם יבוא שלנו, הם תחת אחריות שלנו, בלעדית. אנחנו אחראים לכל התפעול של המכונה ולשירות הלקוחות. מידה ויש איזושהי תקלה בראש דיו, אנחנו בפריסה ארצית, אנחנו אם צריכים, מגיעים עד לבית הלקוח ומסדרים, מחליפים, או שזה מתבצע דרך הדואר. בכל מכונה יש את המספר טלפון הישיר, מתקשרים אלינו, אנחנו עונים ונותנים מענה. במידה והלקוח לא יודע מה סוג הדיו שלו, אלא אם כן הוא יודע מה דגם המדפסת שלו, אנחנו פיתחנו אפליקציה ייעודית וייחודית לחברת טווינר. דרך האפליקציה הזאת אתם מגלים את ראש הדיו שלכם, וזה עובד כך. לדוגמה, לי יש מדפסת של HP בבית, אני אלחץ על HP, הוא יעביר אותי לדף לבחור את דגם המדפסת או ראש הדיו, אנחנו נבחר את דגם המדפסת, שזה אצלי זה 4500, ואנחנו רואים תמונה של המדפסת, מזהים שזוהי, לוחצים על התמונה הזאת, ואז אנחנו מקבלים למעשה את הראשי דיו שיש במכונה ויש במדפסת. זה מראה לנו שיש לנו ראש דיו צבעוני, ראש דיו שחור. הוא רושם שבמכונה הוא תואם, עלות המוצר והמיקום שלו. בואו נדבר על יתרונות המכונה. המכונה היא מכונה די קומפקטית כפי שאתם רואים. היא סך הכל מטר מרובע בהיקף שלה, כך שהיא לא לוקחת הרבה מקום. היא מאוד מאוד זמינה, היא נוחה, היא אסתטית מאוד, בולטת. לקוח שנכנס ומסתכל על המכונה, הוא פשוט נמשך אליה. יש לנו כאן את כל סוגי הדיו. מבחינת צריכת החשמל, צריכת החשמל היא אפסית, מכיוון שאין קירור במכונה. יש סך הכל נורת לד מסביב, תוכנה, מסך, צריכת חשמל ממש אפסית. וזהו בגדול. המכונה היא מכונה חדשה, זה דגם סנסיט 3. מה שרציתי לציין זה שהקו החדש של המכונות של טווינר זה מכונות שהן יותר משוכללות מהמכונה הזאת. הן קצת יותר רחבות, עם צג דיגיטלי מובנה במכשיר, מלווה בתמונות, עם אפליקציה ייעודית, ויש חוויית קנייה ורכישה. זאת אומרת, יש סל קנייה, אפשר לבחור מספר מוצרים ולשלם בבת אחת. יתרה מכך, ברגע שבוחרים מוצר מסוים, מקבלים עוד תמונה שאומר, אם תיקח גם את הראש דיו השני, תקבל 10% הנחה. אז אם אתה בוחר את שניהם, מעביר כרטיס אשראי, יש 10% הנחה. כמו כן, ניתן לקבל חשבונית קבלה, שזה חשוב ללא מעט אנשים. מתקשרים אלינו, או ששולחים פקס, או דרך המייל, ואנחנו שולחים חשבונית קבלה דרך הדואר, דרך מייל או דרך פקס. יתרונות קנייה של המכונה. מעבר לכך שהראשי הדיו כאן זמינים, נוחים, ויש לנו באמת מגוון שלם, היתרון הכי גדול הוא שאפשר כמעט בכל שעה לבוא לסופר השכונתי, או איפה שאתם עושים את הקניות השבועיות שלכם, ולרכוש שם את הדיו. בואו נראה איך זה עובד. אפשר לקנות בשני אופנים. אופן ראשון, זה במידה ואנחנו יודעים את סוג ראש הדיו שיש לנו במדפסת, אנחנו פשוט מגיעים למכונה, מזהים את המוצר, אנחנו רואים את המוצר, למשל, קנון מספר 510, רואים את הדגם, רואים את המחיר, ורואים מה צריך לעשות במכונה, פשוט מאוד. מעבירים את כרטיס האשראי, בוחרים, במקרה זה 34, המכונה מדברת, היא בודקת את הכרטיס, וראש הדיו נופל אצלנו ביד. על כל ראש דיו, אם זה ראש דיו מקורי, יש פלייר שלנו עם שירות הלקוחות, אם יש איזושהי תקלה בעיה, אפשר להתקשר אלינו ואנחנו מטפלים בכל דבר. מיקום המכונה. אנחנו שואפים למקם את המכונות הנפלאות והיפות האלו אצלכם רשתות המזון, במקום שהוא הכי פחות מכניס, אבל הכי נגיש. אנחנו רוצים למקם אותם ביציאה מהקופות. ברגע שלקוח מסיים את הרכישה, יוצא מהקופה, הוא נתקל במכונה, הוא נמצא בשטח שהוא מבחינתכם, שטח שהוא לא מכניס כי הוא ריק, מכונה היא סך הכל מטר מרובע, מאוד מאוד זמינה, לקוח עוצר,
רואה איזה יופי, כל כך נחמד, אפשר לקנות במכונה, יש אפליקציה ייעודית, יש את כל ראשי הדיו, יש את השירות המצוין שלנו, מעביר את כרטיס האשראי, מבצע רכישה ונהנה. אז תודה רבה, תודה על ההקשבה, שמי אייל טווינה, אני הבעלים של חברת טווינר. אנחנו נשמח לעשות עסקים ביחד, תודה על ההקשבה ושיהיה לנו בהצלחה. תודה.